בחג חנוכה, חג האור, אנו שמחים להדליק לראשונה את אורות האולפן החדש של רחובות TV, מגזין הטלוויזיה של רחובות. נעבור למבזק החדשות מיד לאחר הפתיח. אולפן טלוויזיה חדש בעיר המדע. הערב יחנך האולפן... אולפן טלוויזיה חדש בעיר המדע. הערב יחנך אולפן טלוויזיה חדש ברחובות. צוות רחובות TV שהמתין בקוצר רוח לשעה הגדולה, יתחיל לשדר רעיונות וכתבות מן האולפן. ינקלה, מדריך הקבוצה, נצפה באחרונה מתאמן בתאילנדית לקראת נסיעתו לתאילנד. נקווה שעד מועד ההמראה ישתלט על השפה. אל צוות רחובות TV הצטרף כוח חדש, שמולי כהן, תוספת לשורתנו באדיבותה של סוניה כהן, אחת הצלמות המעולות שלנו באולפני התקשורת הקהילתית. אנו מקדמים אותו בברכה. פרס מיוחד על נחישות ואורך רוח יוענק בקרוב לברוריה רוזנפלד ולוורדה אברמוביץ'. הפרס יוענק על הכתבה הארוכה ביותר בתולדות המגזין, הכתבה על איה לביא. צוות המגזין מצפה לשובה של רחל גולן ממסעה במזרח אסיה. רחל יוצאת למסע עם השף שלום שטרית, ואת התוצאות אנו מקווים לטעום בעתיד. עד אז נאחל לה דרך צלחה. קורס חדש לתקשורת קהילתית נפתח בימים אלו. משתתפים בקורס 7 אנשים המקבלים הדרכה מיינקלה. אנו מצפים לאנרגיות חדשות שיוזרמו לצוות. עד כאן מבזק החדשות שלנו להפעם. נעבור אלייך נערה. נערה, ביתה של נילי הלוי, סטודנטית להוראה ולמוזיקה במכללת ירושלים. נערה ליוותה מוזיקלית בעבר 2 תוכניות במגזין שלנו, אותם ביימה עימה נילי. נערה תנגן לנו את Yesterday של הביטלס. תודה לך נערה. בבקשה. נמצאת איתנו הערב חברתנו דרורה. שלום דרורה. שלום שלום. דרורה מתנדבת ותיקה בתקשורת הקהילתית. עומדת היום בראש תנועת שלם, שירות לאומי למבוגר. בואי ספרי לנו קצת. תיקון קטן, לא בראש. אני רכזת ברחובות. תנועת שלם זוהי תנועה ארצית שמונה כ-8,000-9,000 מתנדבים. שלם, שירות לאומי למבוגר. גמלאים מתנדבים, ואני רכזת ברחובות. רכזת בתנועת שלם, רשת חוויות ברחובות. זה אומר כל
מתנדבי המתנסים, מופת, ארכיון, ספריות, ואולי שכחתי משהו. זה פן אחד. פנים נוספים, פנים נוספות, זה טלוויזיה קהילתית, שאכן אני מתנדבת בה לעיתים. כן, וזוהי פעילות ההתנדבות. ואת מרכזת בעצם את כל נושא המתנדבים? כן. ומה אתם עושים למשל? שוב, משתי פנים. קודם כל, נותנים כבוד למתנדב. ואני רואה בזה פשוט נקודת פתיחה, נקודה מאוד מאוד רצינית. אנחנו הקמנו בית מתנדב לקבוצת המתנדבים שלנו, שמונה כ-180 איש, פשוט מתוך אמונה שמתנדב טוב הוא מתנדב מרוצה. או אפשר הפוך, מתנדב מרוצה הוא מתנדב טוב, ולכן הקמנו בית למתנדב עם פגישות העשרה, שמיועדות רק למתנדבים, כל מיני פגישות, כל מיני שיעורי העשרה בנושאים שונים, בעיקר אומנות, וזה בכיף. הפעילות, וזה משליך מאוד על הפעילות בשטח. יש לנו פרויקטים של אור ירוק, התנדבות מצילת חיים. אנחנו מתמקדים בעיקר, קבוצה שמונה כ-40 מתנדבים, בהדרכה בבתי הספר. המתנדבים שלנו עוברים השתלמות בנושא של בטיחות בדרכים, הקניית כללי בטיחות בדרכים, בית ספר, בתי ספר, גני ילדים, מועדוני קשישים, מקומות עבודה וכו'. יש לנו, כבר ציינתי, הזכרתי, מתנדבי זהב בגן, מתנדבים בתוך גני ילדים, אחת לשבוע. מתנדבים באיכות הסביבה, מתנדבים בקבוצת שלם בחינוך, נכנסים לבתי ספר, יחד עם הצוות, בהסכמת הצוות, בתיאום מופלא, זה נקודת מפתח, זאת מילת מפתח, בתיאום עם הצוות, עוזרים לילדים, צהרונים, עוזרים למדריכים ולרכזים בצהרונים השונים, הן בבתי הספר והן במתנסים. יש גם פעילויות פרטניות, יש לנו פעילויות במתנ"ס, קריית משה למשל, ששם ישנה אוכלוסייה מאוד הומוגנית, בעיקר אתיופית. יש לנו כ-70 ילדים שם שזקוקים לעזרה, הדרכה, הכלה, לאו דווקא עזרה בלימודים, אלא באמת להאכיל אותם, ויש לנו מתנדבים מאיפה בעצם מגיעים כל המימונים לפעילויות האלה? אין מימון. אנשים מתנדבים. פשוט מתנדבים. מתנדבים. כל ההדרכות, כל ההשתלמויות נעשות בהתנדבות. הזכרתי את בית המתנדב שלנו עם שיעורי העשרה, חוגים למיניהם. כן, המתנדבים לא משלמים עבור החוגים האלה. והמורים לא מקבלים שכר עבור השיעורים. הכל נעשה באמת בהתנדבות מופתית ומלאה. כמו שנעשה בטלוויזיה קהילתית. האורחים שמשקיעים המון עבודה, אני יודעת מתוך ליווי אורחים למיניהם בשנים שאני התנדבתי בטלוויזיה. הסתכלתי. בטלוויזיה הקהילתית, עושים זאת באמת בהתנדבות מופלאה, מקדישים המון זמן. יש איזה שהם נושאים פופולריים יותר בקרב המתנדבים, שנוהרים אליהם יותר? כן, באופן טבעי המתנדב רוצה להועיל ולתרום לקהילה, אבל זה צריך לנבוע מרצון אמיתי בנושאים שהוא חזק בהם, או בנושאים שמסקרנים אותו. כן. באופן טבעי, המתנדב מחפש איזשהו זוהר, רוב המתנדבים. כן. ולכן למשל באור ירוק, נושא ההדרכה אצלנו, זה הדובדבן שבקצפת. ישנם הרבה מאוד מתנדבים שבאמת איכשהו משתדלים, רוצים, מבקשים להתנדב בנושא הזה, או באמת זהב בגן, הרבה יותר מושך ומתגמל מבחינה נפשית, רגשית, מאשר התנדבות באיזה מחסן שצריך לתייק בו משהו, למרות שגם את זה עושים, אבל כן, יש העדפה לנושאים יותר זוהרים. אני חייבת להגיד, רורה, שזה נשמע מרתק, ותודה רבה שהגעת לאולפן, ואני רואה שאפשר עוד לדבר המון בזה. תודה רבה לך. תודה לך. ערב טוב. נר לי, נר לי, נר לי דקיק. שרים הילדים בחנוכה על נרות דקים ועל נרות עבים, ועל האור שהם מביאים איתם בכתבה הבאה.
לפעמים נדמה שאין תקווה והכל נראה כל כך אפל ולא ידוע. הפרחים עוד לא פרחו בגן ובשדה, ובערב רק מכה הרוח. אז בואו ונדליק ביחד לפעמים נראה